אני עובדת מאוד חזק בתוך הטיפול הזוגי, שזה הרבה התפתחות אישית. כי בתוך קשר, כן? בתוך קשר זו המעבדה הכי עוצמתית להתפתחות אישית. כן? על מה אני מרגישה שם, מה הכאבים שלי, שהרבה פעמים הכאבים שצומחים בתוך הזוגיות, הם כאבים הרבה יותר עמוקים שלי, כן? שהם לא התחילו בזוגיות הזאת. הם פשוט באים בעוצמות נורא חזקות, כי זה קשר נורא קרוב, אז הוא מציף את כל הכאבים שהם גם קשורים מאוד לקשר, אבל לא בהכרח רק קשורים לקשר. פנים אל מול פנים, אולי רק פעם בחיים, הזמן סוגר עלינו מעגל של שינויים. אז מה עבר עלייך ומה מביא אותך לפה? הלילה את נשארת, חיכיתי לבוקר שיבוא. שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף שלנו, של הפודקאסט חצי פגישה, בו אנחנו מנגישים כלים מעולם הטיפול לקהל הרחב, ואני ממש שמחה לדבר היום עם חן שגיא. חן, ספרי לנו קצת מי ומה את. אז אהלן, אני חן, אני גרה בקידה, אני נשואה, אני פסיכותרפיסטית ומטפלת זוגית ומשפחתית, ואני מתמחה בטיפול מיני. אני עובדת במרכז רותם בירושלים, בקליניקה פרטית, אצלי בבית בקידה, וכמובן במפגש, מרכז בשילה. יופי. אז כבר מההיכרות שנתת לנו ככה הצצה למה את מתעסקת, אכן נתעסק היום בתכנים שקשורים לזוגיות. ואני ככה קראתי לך לדגל, כי רציתי פרק על מה שנקרא בלשון העם פנקסנות, התחשבנות, המקום הזה שלנו הנסתר, והוא לפעמים גם הלא נסתר, מול הבן זוג של אתה עשית, אתה הוצאת את הכביסה, את הטלית, את הבאת את הזה, את ככה סתם בא לי לספר, שפעם עבדתי עם זוג בכלל בהדרכת הורים, במשך 1.5 שנה ככה, ואני לא אשכח שבמפגש הסיכום היה, הטיפול היה מצוין, והדבר הכי טוב שעשית, שבאמת הוא היה כנראה היחיד המצוין ביניהם, שייעצת לנו לקנות מדיח כלים. כן, 1.5 שנה, יום אחרי, שבוע אחרי שבוע, כי את לא יודעת איך זה הפחית את המריבות ואת ההתחשבנות שלנו על הכלים, שהיו עניין ממש רציני. מדהים. אז בואי תגידי לנו, בוא נדבר שנייה, מה זה בכלל ההתחשבנות הזאת, למרות שבקטע הזה לא נראה לי צריך להעריך, כולם מכירים, ומה עושים איתה ומאיפה היא באה. אז כן, אנחנו נדבר על זה, זה נושא סופר משמעותי. אז אני קודם כל אגיד, לפני הכל, שאני חושבת שאחד הטיפים, את מכירה את זה שככה, כשזוג מתחתן והזקני השבט החכמים, רוצים לתת להם טיפים, איך נכון לבנות את הזוגיות הזאת, אז אני חושבת שאחד הטיפים המרכזיים שעולים זה לא להתחשבן. לא לפתוח ככה רשימה של התחשבנויות ופנקסנות, ובעיניי זה אחד הטיפים הנוראים. וואלה. אוקיי. כן, הם בעיקר מורכבים, כי הם פשוט, זה משהו שאני חושבת אין זוג שלא מתמודד איתו, כן? והאמירה שלא לפתוח התחשבנות היא פשוט אמירה קצת מנותקת, כי זה קורה. ואני אסביר למה אני מתכוונת, כשאני אתן ככה דוגמה על עצמי ועל האיש היקר שלי, אביחי, כשאנחנו התחתנו ורצינו להיות ככה זוג, נורא טוב, אז באמת לא התחשבנו. וכל אחד ככה כאילו נתן נורא מהלב, ובתוכנו פשוט התחילו ההתחשבנויות. ומה שדווקא היה נורא יפה, זה דווקא כשהכרנו בזה שאנחנו מתחשבנים, החיים שלנו נהיו הרבה יותר טובים, כן? כאילו היה לנו איזה פנטזיה להיות זוג לא מתחשבן, כי זה מה שאמרו לנו שאנחנו צריכים להיות כדי שיהיה לנו טוב, אבל לא הכרנו בזה שאנחנו כל הזמן מתחשבנים. ודווקא כשהסכמנו להכיר בחשבונות הקטנים האלה, בפנקסנות, ולדבר אותם בינינו, ולא רק לצבור אותם בתוכנו, קרה משהו אחר. ואני חושבת שהשיפט הזה הוא היה לנו באופן אישי, ואני פוגשת הרבה מאוד זוגות, כן? במסגרת העבודה שלי, שכשהם מסכימים להכיר בזה או להודות בזה ולהתבונן על זה ממבט אחר, קורה שם משהו חדש. ואני אגיד עוד משהו שהופך את הדבר הזה לקצת יותר מורכב כשאומרים לא להתחשבן. כי הרי בסוף אנחנו רוצים לחיות בתוך זוגיות שיש בה הדדיות. כן? הדדיות זה אומר ששנינו שותפים פה, ששנינו עושים, ששנינו משקיעים, ששנינו שמים את הלב שלנו בתוך הזוגיות הזאת ובתוך המשפחה הזאת, את הלב וגם את המעשים, לא רק את הלב, כן? וזה שני כתבים שהם כאילו מאוד דומים, אבל מאוד שונים, כן? אם שנינו בהדדיות, אז שנינו נמצאים פה ועושים ושותפים, ומצד שני,
התחשבנות, זה מכניס אותנו למקום של פנקסנות. מה אני עשית, מה אתה עשית, מה אני עשיתי, מה לא נתת, מה לא אמרת, מה לא ארגנת, מה לא. אז להגיד רק תתני בלי להתחשבן, זה מצד שני יכול להכניס אותי לאיזה מקום שאני רק עושה, אני משקיעה, אני מייצרת, אני נותנת, ואני לא מקבלת, כן? וכשאני לא בהכרה לזה, ואני לא מבינה שבסוף זה שאני זקוקה להדדיות בתוך הקשר, זה דבר מאוד בריא. וזה נורא משמעותי לדבר על זה ולתת לזה הכרה ומקום. את אומרת שבעומק של הפנקסנות יש רצון להדדיות ולקשר. שזה לא רק, זה לא במקום אגואיסטי של תעזור לי, תעזרי לי, אלא ממקום של בוא נהיה זוג ולא נהיה שני רווקים בדירה. נכון. אוקיי. נכון. ואולי אני אעמיק את זה עוד טיפה ואני אגיד שאני חושבת שהרבה פעמים התחשבנות היא יושבת על איזה מקום נורא נורא פגיע של צורך של נראות, כן? שיראו מה אני עושה, שיראו כמה אני משקיעה, שיראו כמה אני טובה. ולא רק שיראו כמה אני, אלא גם שיראו מה אני זקוקה, ומה אני צריכה, ומה אני מבקשת, שיראו אותי, כן? שאני לא יהפוך להיות רק איזו פונקציה בבית שעושה, שפועלת, שמארגנת. כן, ואני חושבת שזה, אני מדברת על עצמי בתור אישה, אבל זה נכון לשני המינים, לגברים ולנשים, הבקשה הזאת שיראו אותי, עם הקושי שלי, עם המורכבות שלי, עם ההצפה שלי, עם העומס שלי, וגם את מה שאני עושה, שיעריכו את זה. ואז מגיע זוג אלייך לקליניקה, שאת רואה הוא עשה את הטיפ שלך, והתחשבן, אבל זה הביא אותו למקומות לא טובים. לא כולם בסוף, כמו שאת מתארת את זה, התחלנו להתחשבן, וזה עשה לנו טוב. יש זוגות שזה עושה להם מאוד מאוד רע, אז מה עושים עם זה? ואיך באמת ההתחשבנות יכולה להוביל למקומות טובים? אני לא חושבת שההתחשבנות יכולה להוביל למקומות טובים. ההתחשבנות היא בהכרח תביא למקומות לא טובים. אוקיי. היא תביא אני עשיתי, אתה תעשה, למתח, למרחק, לכעס. כן, גם אם אני לא מדברת את זה, אני כועסת, הוא לא עושה את זה, הוא לא נותן לי את זה, אני כועסת, וזה מייצר מרחק. כן? ההתחשבנות מעצמה היא לא טובה. אבל בעומק הבקשה היא בקשה שכשנוכל להיות בקשב לבקשה העמוקה, שם יכול להיות פוטנציאל של קרבה, של אותנטיות, של מפגש אמיתי, כן? עכשיו, אני אגיד יותר מזה שהדבר הזה שאנחנו, כן, צריכים להיראות, אבל לא מרשים לעצמנו, את זה לא אמרתי, אני אומרת את זה עכשיו, כן? שאנחנו נורא רוצים שיראו אותנו, אבל בעצם אני לא מרשה לעצמי את זה. אני לא מרשה לעצמי להגיד שקשה לי. אני לא מרשה לעצמי להגיד שאני לא, שעמוס לי, שאני זקוקה שתראה כמה אני השקעתי, שאני זקוקה שתראה שאני צריכה את עזרתך, או שאני צריכה ממך משהו. למה? למה זה ככה? וזה בעולם שלי שהגבר זה עוד יותר. להגיד, אני צריך שתתייחסי, אני רוצה שתבואי לעזור לי פה עם הכלים, אני לא מסתדר עם הילד. נכון. מה הסיבה? אני חושבת שיכול להיות מגוון של סיבות. אני חושבת שהסיבה המאוד מרכזית שהרבה מאיתנו מגיעים למקום הזה, זה כמה נקודות. קודם כל יש את הנקודה הזאת שאנחנו, הרבה יותר קל לנו לפעמים לכעוס, מאשר להיות פגיעים, מאשר להגיד מה אנחנו צריכים, מאשר להגיד מה כואב לנו, כן. יותר קל לנו לתקוף מאשר להיות פגיע ולהיות חשוף. כן. יותר קל לי להגיד למה איחרת מאשר ממש רציתי שתגיע. נכון. והייתי לבדי. נכון. האמת היא שזה ממש, לאחרונה היה לי פגישה עם זוג מתוק שאני ככה מאוד אוהבת אותם, והיה איזה רגע כזה שהיא סיפרה על זה שבמהלך השבוע, שלא פגשתי אותם, אז היא ככה סיפרה שהיא הייתה נורא נסערת, ומה שהיא אמרה לו, זה למה אתה לא בא לחבק אותי? כשבעצם מה שהיא הייתה זקוקה, זה לחיבוק. כן? כאילו, וכשהיא שאלה אותו, למה אתה לא בא לחבק אותי? והוא הרגיש, אני לא בסדר, אני לא טוב, וכמובן הוא התרחק והתנתק. מה שהיא בעצם רצתה זה שהוא יבוא ויראה אותה, ויחבק אותה, כן? ובמקום לשתף אותו בזה שהיא זקוקה לחיבוק ולמגע ולקרבה, מה שהיא עשתה זה בעצם היא תקפה אותו על מה שהוא לא נותן לה. וזה נורא חזק הדבר הזה, כי אני חושבת שכולנו עושים את זה כל כך הרבה, כן? כאילו יותר קל לנו להגיד מה הוא לא נותן לי, מה הוא לא עושה לי, מאשר לשתף אותו במה אני זקוקה, כי זה הרבה יותר פגיע וחשוף ואותנטי וקרוב, וזה קשה לנו להיות במקומות האלה. וזה בעצם להגיד סופית לאגו שהוא מחוץ לדלת, כן. שזה ממש קשה. נכון, נכון. אז זאת אומרת שדבר ראשון בכל העניין של הפנקסנות וההתחשבנות של עשית או לא עשית, זה שנייה להגיד מה אני רוצה, מאשר מה אני צריכה ממך ודורשת. בדיוק. יאללה, מה עוד? בדיוק.
אני אתן עוד דוגמה ככה מהעולם שלי, כן? הרבה שנים אני והאיש שלי היינו אנחנו עדיין בקבע, אבל הרבה מאוד שנים הוא היה בתפקידים לוחמים, שהוא באמת היה לא הרבה בבית, והרבה מהעומס והילדים, כן, כל הבית היה עליי, הרבה שנים, ורק שככה, אחרי הרבה שנים, פתאום שמנו לב שמרכיב מאוד משמעותי במערכת יחסים שלנו, היא תחושת האשמה שלו, שהוא לא מספיק בבית, שהוא לא מספיק עושה, שהוא משקיע יותר בחוץ, שכן, וזה, אגב, אני חושבת שאם כבר פותחים פה נושא של קבע, אז אני חושבת שזה אחד מהרגשות המאוד חזקים שמופעלים שם בתוך מערכות יחסים בקבע וקרב אנשי צבא. צבא או קריירה תובענית. נכון, גם קריירה תובענית, נכון, הרבה אשמה נמצאת שם. וככה עם הזמן אני קלטתי שאני מנצלת, כן, אני משתמשת באופן מניפולטיבי. בתחושות האשמה, כן, זה מאוד עדין, כן, כי אני אישה טובה, אני לא נצלנית ומניפולטיבית, אני ממש אישה טובה, אבל אני באופן מאוד מאוד עדין משתמשת בדינמיקה הזאת, או ברגשות האלה, כדי לקבל דברים שאני רוצה, כן, עכשיו שוב, זה נורא עדין, מי שהיה מבחוץ לא שם לב לזה, אני באמת הייתי נראית נורא טובה, ואני טובה, אבל עדיין אני שמתי לב שזה קורה לי, וזה היה מאוד מעניין שהאיש שלי סיים את התפקידים באזורים הלוחמים ועבר לתפקידי מטה, זה היה ממש להיפרד מההפעלה הזאת, כן? שאני יודעת שהוא כל הזמן מרגיש אשם, שהוא לא בבית. ואני קצת משתמשת בזה, כן? וזה קצת להיפרד, וזה לא היה קל. זה לא קל, וכי פתאום אנחנו שותפים. פתאום הוא יותר בבית ואנחנו שותפים. אבל כן, בואי, הוא באמת אשם. באמת הכל היה עלייך. והוא היה שם, אז איך יכולת לפתור את זה? בתוכך אפילו. באמת, החלוקת תפקידים היא מאוד לא הדדית, נקרא לזה. אז איך אפשר אחרת בעצם? מה יכולת להפעיל איזה מנגנון כדי להרגיש שוואלה, אנחנו כן שותפים וכזה? אני חושבת שזה קודם כל מתחיל בבחירה, כן? כאילו אני יכולתי להגיד, אני לא מתאים לי שאתה תהיה בתפקידים לוחמים. לא מתאים לי שתהיה בצבא. אני בחרתי בזה, כן? אולי לא הייתי בוחרת בזה אם הוא היה בוחר בזה. אבל ברגע שהוא בחר בזה, ואני בירכתי אותו על זה, ואמרתי לו, בסדר, זה שלנו, ואני חלק מזה, אז אני לוקחת שם אחריות. זה במובן הזה. אני לא רוצה שהוא יעשה דברים בבית כי הוא מרגיש אשם, כי אז זה יוצר ריחוק, מתח, פנקסנות. כן? כאילו, אם זה לא... הדבר השני, זה בעצם שכשאני רגע מקשיבה לזה, ואני באמת שמה לב שהוא לא אשם, כן? כאילו, נכון, יש מחירים לבחירה שלו, אבל הוא לא אשם. אנחנו בחרנו את החיים האלה, והוא יש לו תפקידים מסוימים, ולי יש תפקידים מסוימים שאני בחרתי בהם. וגם מזה שהוא הולך לצבא, והוא מפרנס אותנו, והוא עושה משהו שאני מאמינה בו, כן? אני חלק ממנו, הוא נותן לי תחושת משמעות. כאילו זה גם, זה משמעותי לחינוך של הילדים באופן אחר, כן? אולי לא בנוכחות שלו, אבל באופן אחר. ואז אני יכולה להתמלא מזה, ולא להיות כל הזמן בחשבון של מה עשית, מה לא עשית, כן? בדבר הזה שהוא הרבה יותר אמיתי. ומצד שני גם להחזיק את זה שכן, זה קשה, זה לא קל. כן, הרבה פעמים זה, ההתחשבנות הזאת זה גם מה יותר חשוב. אגב, זה לא רק צבא, זה גם עבודה. העבודה שלך יותר חשוב, או הבית יותר חשוב, שזה נושאים שצריך לדבר עליהם, כן? זה לא כאילו להגיד, אוקיי, זה התפקידים וזהו. זה נושאים שצריך לדבר עליהם, וזה רגשות שהם נמצאים שם בתוך הקשר, כן? אבל עדיין, האם אני מפעילה אותם בתוך זה? זאת אומרת, עכשיו אתה צריך לעשות ככה וככה, או את צריכה לעשות ככה וככה, או שזה מה שאני מרגישה, ומה אני זקוקה, מה אני צריכה, מה אתה יכול לתת, מה אתה לא יכול לתת, כן? כאילו יש דברים שהוא גם לא יכול לתת. ושוב, זה כל מערכת יחסים, יש את הדינמיקה הזאת. אבל אם באמת יש מישהו בזוגיות, או שני הצדדים שרוצים משהו שבן הזוג השני לא יכול לתת, הם גבר שמפרנס ויוצא 5 בבוקר, עובד מאוד קשה, אבל כל פעם שהוא חוזר הביתה, נגיד לפחות 3 פעמים שהוא חוזר הביתה, איזה משלוח יפה של שן, של זרה וכזה, כאילו, ובבחינתו הוא רואה את זה, אני לא רואה שום שותפות כלכלית איתך. ולהפך, אישה שהיא כל הזמן עם הילדים בחוויה שלה, והוא מגיע רק להשכבות, כן, קושי כזה, ביטוי כזה, או בקושי רואה אותם, או אבא של שבת, והיא רוצה ורוצה, אבל הוא לא יכול. והוא רוצה שהיא תפסיק לקנות כל היום קניות, ודברים שנראים לו נורא מיותרים, המסקרה העשירית, או המעיל השביעי, וגם היא אומרת, אני לא יכולה, זה אני, הנה, אני רואה את עצמי, וזה מה שיוצא. זאת שאלה מאוד טובה.
ואני אנסה לענות עליה דרך שני מושגי יסוד בגישה של דיוויד סנארץ', גישת המובחנות, שזה בעצם גישה שמדברת על היכולת לשמור על תחושת ערך עצמי ברורה, כן, תחושה מי אני, מה אני מרגישה, מה אני רוצה, בתוך קשר אינטימי קרוב. כן, כי הרבה פעמים בתוך קשר אנחנו קצת מתשתשים. אז דיוויד סנארץ' מדבר על שני מושגים, כמו שאמרתי, תחושת ערך עצמי משוקפת, לעומת תחושת ערך עצמי איתנה. תחושת ערך עצמי משוקפת זה אומר שהערך העצמי שלי נשען בעצם על תגובות של אחרים. כן, מה חושבים עליי, מה אומרים עליי, מה בן הזוג שלי חושב עליי, עד כמה הוא מעריך אותי, מה הוא חושב על הקניות שלי, כן? ומצד שני, תחושת ערך עצמי איתנה זה מצב שבו אדם יודע את ערכו, את הערך שלי, בלי להזדקק לאישור תמידי מהסביבה. אם ניקח למשל את הדוגמה שאת הבאת, נגיד אישה כזאת, כן? שאגב, שוב, דיברנו פה על משהו נורא מגדרי, שכאילו נשים כך, אבל זה במקביל, אני פוגשת גם את הצד השני של גברים שהם מבזבזים והם צריכים לפצות את עצמם, הכל נמצא שם. אז אישה כזאת היא מרגישה שלפעמים שהיא צריכה לפצות את עצמה על כל מיני דברים, שהיא קורבן של משהו שהיא לא בחרה. והיא לא לוקחת אחריות בשני מובנים, היא לא לוקחת אחריות גם על מה שהיא בחרה, על החיים שלהם. כן, שהאיש שלה עובד בחוץ, יכול להיות שאגב היא לא בחרה את זה. יכול להיות שהוא בחר בזה, אבל זה לא מספיק מתוקשר, זה לא מספיק מדובר, הבחירה הזאת, ואז היא מרגישה כל הזמן שהיא קורבן, ושהיא לא רצתה את זה, אבל יש שם בחירה, כן? אם ניכנס בעומק, יש שם בחירה, אבל היא לא רוצה לקחת אחריות על הבחירה הזאת, כן? ואז גם כשהיא כל הזמן קונה דברים, והיא אומרת, אני לא רוצה לראות מה קורה בחשבון הבנק, היא גם בעצם לא לוקחת אחריות. עכשיו, למה זה דוגמה? כי כשאנחנו עם תחושת ערך עצמי איתנה, המשמעות של זה, הנגזרת של זה, היא בעצם שאני יכולה, קודם כל, שיש לי ערך עצמי, כן, שהוא לא תלוי באחרים, ואז אני יכולה לבקש עזרה כשאני צריכה. אני יכולה לומר בכנות מה אני צריכה. אני מרגישה את עצמי, וגם אני יכולה לקחת אחריות על מה שחשוב לי, כן? אם חשוב לי להתחדש, אם אני לוקחת אחריות על הרגשות שלי, כן? אז יכול להיות שאני אבחר ללכת ולקנות מלא שקיות בשיין, כן? אבל אני גם יכולה לקחת אחריות על המשמעות הכלכלית של זה. ואז הגבר שלי לא בתחושה שהוא גם מפרנס וגם אני מבזבזת ואני לא יודעת, והוא צריך כל הזמן לעמוד באיזשהו הספק כדי שאני ארגיש כל הזמן מפוצה, כן? על מה שאין לי. אבל אם אני רגע באחריות על חשבון הבנק וגם על התחושות שלי בו זמנית, אז אני יכולה להגיד, אוקיי, אני לוקחת על זה אחריות, ואז מה המשמעות של זה? אולי אני אעבוד יותר קשה, אולי אני אבקש ממנו להגיע יותר מוקדם, אולי אני אקח אחריות על הרגשות שלי ויעשה לעצמי משהו טוב, שהוא לא בהכרח עולה הרבה כסף, כן? שלפני הכל אני צריכה להבין מה הסיבה שאני קונה כל כך הרבה. בדיוק. כן? את ישר קפצנו לפיצוי, יכול להיות שזה משהו אחר בכלל. ממש. יכול להיות שזה רצון כל הזמן לראות הכי יפה, נכון. יכול להיות שזה רצון להתחדשות. נכון. לא משנה מה זה. אבל את אומרת, בכל מקרה, אחד מבני הזוג צריך להסתכל פנימה, כחלק איך הוא קרא לזה, סנארץ'? תחושת עצמי איתנה, לעומת משוקפת. אוקיי, אז הוא מסתכל פנימה, אומר, מה הסיבה שהדבר הזה עובר עליי, מה קורה פה, ומשם להתקדם. זאת אומרת, בתוך הטיפול הזוגי יש מלא גם טיפול אישי. כל הזמן בתוך הטיפול הזוגי, זה המיקוד הוא ששוב, זה גם תלוי גישות, אבל אני עובדת מאוד חזק בתוך הטיפול הזוגי, שזה הרבה התפתחות אישית. כי בתוך קשר, כן, בתוך קשר זו המעבדה הכי עוצמתית להתפתחות אישית. כן, על מה אני מרגישה שם, מה הכאבים שלי, שהרבה פעמים הכאבים שצומחים בתוך הזוגיות, הם כאבים הרבה יותר עמוקים שלי, כן, שהם לא התחילו בזוגיות הזאת. הם פשוט באים בעוצמות נורא חזקות, כי זה קשר נורא קרוב, אז הוא מציף את כל הכאבים שהם גם קשורים מאוד לקשר, אבל לא בהכרח רק קשורים לקשר. תתני לי דוגמה לאמירה המשמעותית הזאת שלך. בוא נחזור רגע לחוויה של הלא נראית, כן? הרבה פעמים נשים וגברים שמרגישים שלא רואים את הצרכים שלהם. כשאני אשאל אותם איפה הם עוד מרגישים את זה, הם יפגשו את זה בעוד מערכות יחסים. הם יפגשו את זה בעבודה, שהם מרגישים שהם לא נראים. הם יפגשו את זה במשפחה שלהם, שהם מרגישים שהם לא נראים. והרבה פעמים אנחנו נחזור עוד הרבה קודם, שלמערכת יחסים הכי ראשונית עם ההורים שלהם, שאולי הם הרגישו שלא רואים אותם, שהם לא קיבלו את כל הצרכים שלהם, כן? כאילו זה איזה משהו בהם שהם מביאים, אגב, כן, כאילו, פרנואיד, כן? זה לא אומר, אם מישהו פרנואיד, זה לא אומר שלא רודפים אחריו, כן? זאת אומרת, גם אם אני מרגישה שלא רואים אותי, מאוד יכול להיות שגם בן הזוג שלי לא רואה אותי באמת, כן? כי אני משחזרת בתוך המערכת יחסים הזאת את מה שאני מכירה. אז זה גם שלי, אבל גם יש שם בן זוג
שכנראה אולי לא רואה אותי, או שלא שם לב מה אני צריכה, אבל זה גם שלי, שהרבה יותר נוח לי שלא רואים אותי, כי אם יראו אותי זה אומר שאני צריכה להגיד מה קורה לי, וזה נורא חשוף. כאילו, אני רגילה שלא רואים אותי, זה נורא כואב לי, אבל גם זה יותר נוח לי. כן? כאילו, זה הרבה פעמים בא ביחד. מה שמאוד מאוד כואב לי, הוא גם מאוד נוח לי. אז זו הכוונה. יש לי איזשהו רווח בזה. ולא להיראות. כן, כן, אפשר לקרוא לזה רווח. אפשר לקרוא לזה רווח, אז בואי ננסה לסכם. אוקיי, אז אם אני ככה אוספת את מה שדיברנו עליו עד עכשיו, אז קודם כל, אנחנו מבינות שהתחשבנות היא חלק ממערכת יחסים, כן? והיא נובעת מאיזושהי בקשה עמוקה להדדיות בקשר, כן? להדדיות ולהיראות. להיראות בקשר גם במובן של תראה מה אני צריכה, וגם תראה כמה אני טובה, כן? כמה אני עושה. וכשאנחנו נמצאים רק במקום המתחשבן ולא בעומק של הדברים, זה יותר המון המון מתח וריחוק. וכעסים, ותחושת אשמה, וכל הטוב הזה שכולנו נפגשים איתו, אז זה מה שזה מייצר. ובעצם כשאנחנו נכנסים פנימה ומדברים על הדברים האמיתיים שקורים שם, זה דווקא הפוך, כן? זה יכול לייצר קרבה. שאגב, הקרבה והמפגש הזה הוא לאו דווקא במובן הזה שאת תתני לי את מה שאני צריך, כן? אלא דווקא אולי אפילו זה שנסכים להיות ביחד בפער. שאת נורא רוצה שאני אגיע מוקדם, והייתי נורא רוצה, אבל אני לא יכול. ובואי נשאר בזה ביחד, כן? יפה. ומתוך זה המקום שהמושגים הנורא משמעותיים האלה של כשאני, התחושת הערך עצמי שלי היא איתנה, ואני בטוחה בעצמי, ואני בטוחה ברגשות שלי, ואני יכולה להיות אותנטית איתם, ולהביא אותם בתוך הקשר, וזה באמת מוביל אותנו למקום הזה של האם אני מרגישה שתחושת הערך עצמי שלי היא איתנה בתוך הקשר, ומעבר לזה ככה שאנחנו חוזרות למושג הזה של תחושת ערך עצמי משוקפת, לעומת תחושת ערך עצמי איתנה, אז כשכל אחד מבני הזוג הוא בקשב למישהו, והוא בטוח להיות מישהו ולדבר את הצרכים שלו ואת הרצונות שלו, וגם מעבר לזה, הערך העצמי שלו הוא לא נקבע מאיך רואים אותי, כן? זה מאוד טבעי שאני רוצה שיראו אותי בצורה טובה, ושהבן זוג שלי יראה כמה אני עושה וכמה אני טובה, אבל לא זה שמה שמפעיל אותי במה שאני עושה, כן? אני לא עושה כדי שהוא יראה ויפדבק אותי, אלא אני עושה כי אני לוקחת אחריות על מה שחשוב לי, ועל מה שאני חושבת שנכון שיהיה פה. אבל אני גם מתבוננת על כשאני בתחושת עצמי איתנה, אז אני גם יכולה לראות את הבן אדם השני, שהוא לא חייב לי, שהוא לא חייב לתת לי, כן? אלא שהוא אדם נפרד, והייתי רוצה שהוא ירצה לאהוב אותי ולתת לי, כן? אבל גם שם, אם יש לי תחושת ערך עצמי איתנה, אז גם מגיע לי לזכות לאהבה הדדית, לזוגיות הדדית, ואז אני גם לא מתפשרת על פירורים, כן? אני לא מתפשרת על זה נגיד, תיתן את הדוגמה הכי הזה, לחיות עם שייך סעודי שיושב בבית ולא רואה אף אחד ממטר, כן? או אישה שגוללת בטלפון כל היום. בדיוק, או אישה שאפרופו הדוגמת שיין, קונה כל היום בשיין ולא לוקחת אחריות על הכנסות ורצאות של הבית, כן? כאילו מישהו שאיתי שלוקח אחריות על מה שקורה בינינו, מישהו שאיתי שלוקח אחריות על עצמו, שרואה אותי גם, כן? שיש לי ידיעה פנימית שמגיעה לי להיראות בתוך הקשר. ואני חושבת שבאמת כשאנחנו לא שם, כשאנחנו לא מרגישים שיש לנו תחושת ערך עצמי איתנה, אלא תחושת ערך עצמי משוקפת, כשאנחנו נכנסים לחשבונות האלה, כשקשה לנו לעשות את השיפט הזה שדיברנו עליו פה כל הזמן, זה באמת הזמן ללכת למישהו שיעזור לנו, כן? לבנות את התחושה הפנימית הזאת, הבטוחה, שאנחנו יכולים לדבר מה אנחנו צריכים, שאנחנו לא צריכים ליצור את כל האיכסה הזה בתוכנו, לשים לב, כן, אפרופו הדוגמה שנתתי על המניפולציה של האשמה, כן, מישהו שיעזור לנו לשים לב לכל המניפולציות, כי כן, הרבה פעמים שאני מדברת עם זוגות, ואני אומרת, המילה מניפולציה הם כזה נבלים, אבל כן, כאילו כשאנחנו מתבוננים על זה בעומק, כדי שמישהו אחר ייתן לי את מה שאני רוצה, אני עושה כל מיני דברים קטנים כאלה, שהם כאילו הם לא מודעים, אבל הם מודעים, הם כזה ליד, וזה כי אני לא מסוגלת להיות כנה, אז אני צריכה כזה להיות בליד, וכשקשה לנו לעשות את זה לבד, אז אנחנו צריכים עזרה, וזה ההבדל, אני חושבת, בין זוגיות כנה, אותנטית, לבין זוגיות שבה יש התחשבנות, על מי הכין את השווארמה, ומי קנה את זה יותר מדי, ומי שטף את הרצפה, ובזוגיות כנה, אז אנחנו יכולים לבקש, כן? מה אנחנו רוצים או צריכים, ולא להיות באיזו התחשבנות של אני קניתי את זה,
אני קניתי את הבגדים בשיין, אתה שטפת את הרצפה, הגעת מאוחר הלילה, לא נתת לי את החיבוק שאני צריכה, או כן, 1,001 דוגמאות שכולנו מכירים אותם. סתם אבל יש לי שאלה ככה, כשאנחנו מדברות ככה כבר כמה דקות, כי באמת בתחושה, זה יותר מקום נשי כזה, הקטנוני הזה, את אישה בונה, אישה הורסת, אומרת לי ככה וזה, ויש משהו כזה לפעמים בגברים, הוא פשוט יושב טלוויזיה, ולא, יותר נדיר לראות גבר שאומר, אני עשיתי ככה, את עשית, זה משהו יותר כזה נשי וקטנוני כזה, ואני צודקת? אני חושבת שלא. אוקיי. אולי על פניו נראה שכן, אבל אני חושבת שגברים הרבה צוברים את הדבר הזה של מה נתת לי, מה עשית לי, הם הרבה פחות אולי מדברים את זה, אבל הם הרבה פעמים מרגישים את זה. אני חושבת ששוב, אני כאילו אלך למגדרי, אבל אני חושבת שנשים באותה מידה עושות את זה. הרבה פעמים בתחום המיני, אנחנו נראה את הדינמיקה הזאת של האם את רואה מה אני צריך, האם אני יכול לבקש את מה שאני צריך, ואם את לא נותנת לי את מה שאני צריך, כן, אם את לא נותנת לי קרבה, מגע, מיניות, אז מה המשמעות של זה? כן, האם אני מתרחק, האם אני, אפילו אם אני נותן משהו, כן, אני מגיע מוקדם, כדי שאחר כך תתני לי יחסי מין, כן, זה גם דינמיקה שאנחנו מכירים, ואז אם היא לא פנויה לזה, אז זה נצבר המרמור הזה של החשבונאות, כן, אני עשיתי ואת לא נתת לי. את יודעת, הייתה לי פעם הרצאה לטיפול מיני, ככה לא מטפלת מינית, אבל היה לנו איזה קורס, ואז היא אמרה, זוג אף פעם לא רב מי הוריד את הזבל, הוא תמיד יריב על מה קרה אתמול בלילה. מסכימה? לא יודעת אם תמיד, אבל נושא המיני הוא נושא שהוא מאוד מאוד מורכב ומאוד נפיץ. שגם בו יש התחשבנות. וגם שם יש התחשבנות, כן, יש שם התחשבנות ויש שם הרבה תחושת לא חוסר נראות משני הצדדים, כן, גם מי שלא רוצה להיות בתוך מיניות והוא עושה את זה בשביל האחר, הוא גם יכול להרגיש לא נראה, כן? אז כל הזמן התחושה הזאת עולה הרבה מאוד בתוך המרחב המיני, ויש שם גם הרבה חשבונות והרבה ככה מניפולציות קטנות כאלה שאנחנו עושים כשאנחנו לא מצליחים להיות על מקומנו, כן? שאנחנו לא מצליחים להיות כנים ואותנטיים עם מה הרגשנו. אז גם שם, אני פוגשת את זה המון. אבל זה לא נשאר שם, זה משליך על כל החיים הזוגיים, כן? כי גם המיניות פתאום מתחשבנת עם ההורדת זבל, כן? או מי הגיע הביתה, או מה עשית, או אני השתדלתי כדי, או... אוקיי. וואי, אני מנסה לסוף, ככה, היה מאוד מאוד מעמיק, כאילו באמת, אני ככה רואה זוג שנכנס לטיפול כזה, עם מריבות על כביסה, כלים, הכנסת שבת, גיוץ וכזה, ופתאום הם מוצאים את עצמם באמצע שיחה כזאת של מה אני זקוק, שזה נשמע לי דבר ממש מקסים, שהוא בעיקר, חוץ מתקנו מדיח. נכון. אגב, גם זה, אבל צריך לדעת, כאילו, זוג צריך לדעת, לפעמים באמת יש שתי קריירות, יושבים באותו בית, שני אנשים מאוד מאוד עסוקים, ובמקום לריב, לא יוצא לך גם להמליץ על מדיחים, זה רק אני. תקחו בביסיטר, תקנו מדיח, תקנו מייבש, תקנו אוכל מוכן, זה לפעמים, כן. נכון, לפעמים הם נורא רוצים שאני אעשה את זה, ודווקא אני ממש נמנעת מזה. אוקיי. כי אני מרגישה שכשניגע בעומק, הם ימצאו את הפתרונות לבד. כשנפגוש את המקומות שהם יותר קשים, מה שקשה להם לעשות, כן? הם ימצאו בסוף את הפתרונות, כאילו בתוך הדבר הזה. אבל נכון, הם באים לדבר על המדיח ועל השטיפת כלים ועל החינוך ילדים ועל כל זה, ויותר אני מדברת איתם על מה הם זקוקים, אני מדברת איתם על מה הכאב שלהם ומה הייתה המערכת יחסים עם ההורים שלהם, כן? כאילו זה הרבה מעבר כן, למיניות, לשטיפת כלים, לחינוך ילדים, עשית לי ככה וככה או כזה. נכון? זה פוגש מקומות הרבה יותר עמוקים, וזה מה שעושים בטיפול זוגי. אוקיי. זה ממש ללמוד שפה חדשה. מרתק, כן. לא? כן, כן. אני מאוד אוהבת. גם תודה על הכנות שלך, תוך כדי הדיבור שלנו, להביא גם את המקומות אצלך. זה ממש היה מחבר ומרתק, ועושה אותך ככה אנושית. נכון. ותודה רבה. באהבה, איזה כיף לי. כן, מקווה שיביא לכם לתועלת.
תודה, להתראות. פנים מול פנים, פגישה באמצע החיים, הגענו אל עצמנו ממקומות כל כך שונים. האם נראית אחרת, כאילו לא היינו פה, הלילה את נשארת, חיכיתי לבוקר שיבוא. אהבנו פעם באמת ובתמים, אהבנו כמו שילדים יודעים, עליי וגם עליי רואים את השנים, ואת יפה